שלום. שלום. שלום, כנוס, והייתי פה יאן שמבאס. מבאס. ורק בהתחלה ובסוף אתה יכול לעשות את זה. זהו, כבר גמרנו עם האום שלך. אתה רוצה שאני אעשה בסוף את זה? כן, בסוף. טוב, ניתקתי. זה בוני, זה צ'יקה, זה פרדי. עכשיו בוא נזמן את פוקסי. מה? לכל הקאפקקים יש איזה עינת. הם יודעים, כולם יודעים את זה. אל תגיד שאתה רק אנחנו יודעים את זה. ניר יודע את זה גם. כולם יודעים את זה. מה, אפילו אורל יודע את זה? לא, רק מי שמבין בפיינלס פרדי. רק מי שמכיר. מי שלא אוהב את פיינלס, מי שלא מכיר את פיינלס פרדי, לא יודע. אורל, לדוגמה, לא אוהב. אלכס. יודע. ניר יודע. כן. יאן יודע. עוז יודע. אני יודע מפנה... אני יודע מפנה... ניר. מפנה ניר, מפנה אלכס, מפנה ניתן, כי אני הכרתי להם את זה. ולפני יאן. כן. ומלפניי, וגם מלפני הדוד שלי. מה? שיט, אני לא יכולה לעלות המצלמה, זה שיט הסכנה עם פוקסי. יש לי... כן. עכשיו אתה יכול? לא, אני לא יכול להשתמש במצלמות, זה מבאס. אז פוקסי יבוא ויגיד... אאו, אאו, אאו. אמרתי לך לא לעשות את זה! לא לעשות את האאו? כן. אאו. יאן. אתה לא תשתתף יותר בסרטונים שלי אם ככה, אתה... די! פוקסי בדרך הנה, אז לפחות בוא נעשה לו הפתעה קטנה. וופפינו, סנו! עכשיו במצלמות תנסה. אתה רואה את זה? נכון. אז תלחץ על זה. לא, ישר. זה לא פיינלס פרדיך. זה לא פיינלס ווריו. זה לא פיינלס סוניק. פיינלס סוניק זה אותו דבר. כמו פרדי, אבל פוקסי אמרו שדמויות האלה קיימות. האמת הן כן קיימות. הן כן? כן. אבל לא, שהן לא הורגות. אמרו שעדיין לא בנו אותם. אמרו שעדיין לא... בנו אותם, אבל הם לא כאלו רשעים. אז אלו. הם טובים כמו בפוסטר. נכון פוסטר פרדי? בוא נצלצל עד שפוקסי יבוא. עכשיו תבדוק במצלמות. אי אפשר, אני כניצה. אמא כאן, אמא... סתום את הפה! סתום את הפה! אמרתי לך די. בסדר. בוא לבנתם נשים את השיר של... שפרדי עושה ואתה שאין חשמל. כמה אחוז? יש לך 57. איך כבר? כמה יש לך אחוז מההתחלה? 100? 100. אבל ב... וואריו 200. כן. כן, כי הם עשו את זה יותר קל. כאילו דה. בוואריו זה הכי קל. כן. זה מסביר את הסרטון שלנו ליוטיוב שאנחנו מצליחים. כשמפעילים את הסרטון כאלו, אתם לחוצים. לחוצים שיצחקו עליכם, לא הצליחו. נו, בוא תבדוק במצלמות לפחות. אני לא יכול! נו, כמה כבר אתה לא יכול? אני לא יכול עד שהלילה הזה ייגמר. איך עדיין M3? M3? עוד לא התחיל M3! עכשיו M3. עוד לא התחיל אבל. תראה, עוד לא התחיל, זאת אומרת שרק זה רק ההתחלה שלו. אף אחד בינתיים מתוקף אותך. כן, עדיין לא מתקרבו. הראשונים שיכולים לבוא לזה או בוני או פוקסי. וזהו? כן, תלוי. ופרדי גם לא? פרדי בלילה השלישי תוקף. בלילה אחד הוא לא תוקף? וגם בלילה שתיים. הוא תוקף בלילה שלוש. ולמה? הרבה זמן לוקח לפוקסי לבוא. יאה, עכשיו בוא נשאל את השאלה. למה זמן לוקח לפוקסי לבוא? זו שאלה משנה.
אמשיך לצלצל בפרונת הקולה, אמשיך לנהוג במנורות. אני סתם מצלצל בפעמון של פרדי פאזבר, כך שאף לא יעשה כאן ג'אמפ סקר. אני סתם ילד שלוש, שתיים ועוד שלוש ושלוש, זה לא נכון. שתיים ועוד שלוש. פוקוס עמק. זה בוני, לא פוקסי. זה בוני, רואים אותך בחלון. כן, אבל איפה צ'יקה שמסריחה כמו וילון? אתה אמרת שרק בוני ופוקסי באים. לא, אבל לא, הם הראשונים שיכולים לבוא. צ'יקה לא יכולה לבוא. לא הם ארבע. העוז הם ארבע. אני יודע. תבדוק במצלמות. אי אפשר! קוסמת, קוסמת. אני זימנתי את פוקסי. האמת שאתה זהו הלך. האמת שאתה זימנתם את בוני. אני אסגור את הדלת למה אני לא רוצה למות. נו, גם פה אתה יכול למות מצ'יקה. כן, אבל צ'יקה לא רצה אליך. מי תוקף בהם ארבע? בשעה ארבע או בלילה ארבע? הם ארבע. הם ארבע. תסתכל כמה אחוז יש לי. פרדי בסך הכל עושה לך ג'אמפ סקר מפגש. באמת? חבל שאתה לא יכול לבדוק במצלמות, חבל. ואיזה וויגה וויגה וויגה. מה עכשיו? נוסה, נוסה, אני אגיד לך עוד 20 דקות. עוד 20 דקות אתה הולך. אז אולי ב-20 דקות נשחק בתרנגול? תרנגול? מה אתה רוצה מתרנגולת? זה צ'יקה, זה צ'יקה. אני רוצה לשחק במשחק תרנגול החלל. שלוש, שתיים, אחת. איך ידעת? כאחוזים. מי עכשיו לתקוף? פרדי. לא, אני לא יכול. אני מסתכל. זה באמת תבחין. תסתכל אבל איך נראה אז. תסתכל את הגיים מובר שלנו. עדיין אני מעל הסרטון. הנה. הנה. אז כן חברים, אני הייתי עוז ואיתי היה פה יען שחפר עם העני שלו. עכשיו בתרנגולות. מי אמר? מה אני רוצה בתרנגולות חמור? תודה שצפיתם, לייק, סאבסקרייב. יאללה ביי. אתה הבטחת עוז.